שלום חברים ותודה שאתם מצטרפים, כאן אסי, והיום אני הולך לדבר איתכם על, או לחשוף, את מהו הסוד הקטן שקליקבנק לא רוצים שתדעו. יכול להיות שחלקכם יודעים את זה, יכול להיות שחלקכם לא, בכל מקרה אני הולך להסביר לכם את זה. אם אתם כבר מכירים את קליקבנק ואתם מנסים למכור מוצרים בקליקבנק, אז כדאי שתדעו את העובדה הזו, כי זה משהו שקליקבנק בעצם מסתיר ממכם. אני לא אומר שקליקבנק היא לא פלטפורמה טובה, אפשר לעשות בכסף, יש בה מוצרים טובים, יש בה מוצרים שהם חרטה. עוד פעם, זה הכל עניין שלכם בתור אפילייטס, בתור משווקים, לדעת לבחור את המוצרים הנכונים שמשתלם לכם לפרסם אותם ולמכור אותם ולהשקיע בהם זמן. אז בואו נתחיל. קודם כל, אז אני לוחץ כאן על המרקט פלייס. המרקט פלייס זה בעצם מקום שאתם בוחרים את המוצרים שאתם רוצים למכור בקליקבנק. אני מציע לכם להיות בהדרכה הזו, להיות איתי עד הסוף, כי אני הולך להראות לכם פה דברים חשובים למי שרוצה לעשות כסף בקליקבנק. אז תהיו איתי עד לסוף הסרטון, זה חשוב מאוד בשבילכם. עכשיו, אם אתם לא מכירים כל כך קליקבנק ויש לכם כל מיני שאלות, תשאלו מתחת לסרטון בתגובות. אז המוצרים בקליקבנק הם מתחלקים למוצרים דיגיטליים ומוצרים פיזיים. רוב המוצרים בקליקבנק הם מוצרים דיגיטליים. עכשיו, יש גם מוצרים פיזיים שזה כמו נגיד כל מיני מוצרים של וולנס, בתחום של health וולנס, שזה בריאות וכל מיני תבליות של הרזיה או פנסים או כל מיני דברים כאלה, יש להם מוצרים פיזיים, אבל רוב המוצרים שלהם הם דיגיטליים. אוקיי, אז עכשיו אני אראה לכם מה הסוד שקליקבנק לא רוצים שתדעו. אני לוחץ במרקט פלייס ואני נכנס כאן, יש כאן כל מיני קטגוריות של מוצרים שדרכם אתם יכולים להרוויח כסף. אני בוחר באופציה שאני מניח שרובכם מנסים לעשות בכסף, וזה ביזנס, וזה e-business ו-e-marketing, שיווק באינטרנט, מכירות באינטרנט. אז פה, אז כאן אתם רואים, זה המוצר שהוא כרגע בקטגוריה הזו הוא הכי נמכר. למה? לפי הגרביטי. אתם רואים כאן את הגרביטי, זה אומר ש 251 מכירות בוצעו, אתם רואים 251 בוצעו ב-12 שבועות האחרונים. אז אתם רואים שזה המוצר הכי נמכר בקטגוריה הזו, וככל שאנחנו גוללים למטה, אתם רואים שכבר המוצר הבא עם גרביטי יותר קטן, 61.61. זאת אומרת, פחות אנשים מכרו אותו, אבל בואו תשימו לב פה. הנה, אתם רואים, למשל, אני שלחתי לפה 30, אני לא מכרתי את המוצר הזה בזמן האחרון, אבל אתם רואים כאן ששלחתי 30 אנשים למוצר הזה והם לא קנו אותו. שתדעו שכדי למכור בקליקבנק, כדי להצליח למכור מוצרים בקליקבנק, שיווק שלכם, הפרסום שלכם צריך להיות ממוקד, מתורגת, לפי מדינות, כי אתם יודעים, מי שקונה את המוצרים האלה בדרך כלל בקליקבנק, זה אנשים שהם ממדינות של טיר 1, שזה ארצות הברית, קנדה, אנגליה, אוסטרליה וניו זילנד. זה מה שנקרא, זה המדינות שכדאי לכם, מה זה כדאי לכם? מומלץ בעיקר לשלוח טראפיק מהמדינות האלה למוצרים, כי זה המדינות שקונות הכי הרבה מוצרים דיגיטליים, גם בגלל האנגלית וגם בגלל גם בגלל שהאנגלית היא השפתם שלהם וגם בגלל כל מיני סיבות. אבל בואו נראה מה הסוד פה שהם לא רוצים להגיד. אתם רואים? קליקבנק לא רוצים להגיד לנו כמה אנשים החזירו את המוצר. זאת אומרת, refund זה אנשים שהחזירו את המוצר. כלומר, פנו לוונדור, פנו לספק, ליוצר או לספק של המוצר, וביקשו את הכסף בחזרה. אוקיי, למה? יש כל מיני סיבות למה בן אדם רוצה להחזיר, יש מוצרים יותר טובים, ובקליקבנק יש גם מוצרים חרטה, כמו בכל פלטפורמה, גם ב-JVZoo, Warrior Plus, תכף נעבור ל-Warrior Plus, יש מוצרים שהם יותר טובים, יש מוצרים שהם חרטה, ואנשים, מוצרים שהם לא טובים, אז יש סיכוי שאנשים יבקשו את הכסף בחזרה. וזה נקרא refund, החזר באנגלית. עכשיו, אתם יכולים לראות שכאן, הריפאונד כאן זה מדובר רק על ריפאונד שלכם, האישי, לא כמה אנשים בכללי שמוכרים, שקנו את המוצר הזה בכל קליקבנק, החזירו. זה נותן לכם פה סטטיסטיקה של כמה אנשים שקנו ממכם החזירו את המוצר, לא כמה בכללי באחוזים. ואז אתם בעצם, וצ'ארג'בק, שימו לב יש הבדל, יש ריפאונד ויש צ'ארג'בק. צ'ארג'בק זה אומר של אנשים שלא פנו לוונדור, לספק המוצר, אלא פנו לחברת האשראי וביטלו את הקנייה שלהם דרך
דרך הכרטיס אשראי, דרך חברת האשראי שלהם, או דרך פייפל. אוקיי? אז זה צ'ארג'בק. הם פשוט עקפו אותה, עקפו את הספק, לא פנו אליו, או שהוא פנו אליו, הוא לא ענה אליהם בזמן סביר, ואז הם פנו לחברת האשראי שלהם, וביקשו החזר כספי שוב מחברת האשראי או מפייפל. אז זה שני דברים אז כאן, אז אני חוזר על זה שוב, אתם לא יכולים לדעת כמה אנשים החזירו את המוצר. כאן מדובר, זה רק נותן לכם סטטיסטיקה, אתם רואים מי סטאצ, זה רק בסטטיסטיקה האישית, אבל בגדול אתם לא יכולים לדעת כמה אנשים החזירו באחוזים את המוצר הזה, ואז בעצם קליקבנק מסתירים מכם את המידע הזה. כי למה הם מסתירים מכם את המידע הזה? כי אם אתם תדעו כמה אנשים באחוזים החזירו את המוצר, מן הסתם יכול להיות שלא תרצו למכור אותו. לכן הם נותנים לכם פה רק סטטיסטיקה אישית שלכם, אבל לא של כלל ההחזרות שהיו למוצר הזה. עכשיו אנחנו נעבור לפלטפורמה אחרת שנקראת Warrior Plus, שגם שם אתם יכולים למכור מוצרים דיגיטליים בחינם. זאת אומרת, מה זה בחינם? כאילו אתם צריכים לאישור של הוונדור למכור את המוצר, ואז אתם יכולים למכור את המוצר. ושם אני אראה לכם ששם דווקא כן מראים לכם כמה אנשים יחזירו את המוצר וכמה מה המוצר שהוא יותר פופולרי, שזה בעצם מקביל לגרף בקליקבנק. אז בואו נעבור אם אתם מכירים את Warrior Plus, אז כאן אם אתם לוחצים על אפיליאט, שזה משווקים, ואני משווק שלהם, וגם אתם משווקים שלהם, אז אתם לוחצים על offers, הצעות. בעצם כאן יש את כל הרשימה של ההצעות של המוצרים הכי חדשים שאתם יכולים למכור אותם. כמובן שב-Warrior Plus קצת שונה, אתם צריכים לבקש אישור. זה כמו ב-JVZoo, גם ב-JVZoo אתם צריכים לקבל אישור לבקש, לפנות בכתב, לפה, לבעל המוצר, לספק של המוצר, ולבקש אישור. אישור למכור אותו. רק ברגע שהוא מאשר לכם את המוצר, אתם יכולים למכור אותו, לנסות למכור אותו. אז בואו אתם יכולים לראות שכאן נמצא המוצר הכי חדש, והמוצרים הכי חדשים, פה אתם רואים זה לפי תאריך 27 לינואר, אני לא יודע למה הוא עושה לי רפרש כל הזמן, אין מושג למה, אוקיי. אז כאן אתם יכולים לראות, עכשיו כאן אתם יכולים לראות refund rate. ב-Warrior Plus הם חושפים את הנתון הזה ומראים לכם כמה אנשים החזירו את המוצר. אז אתם רואים אחוז אחד ממי ש... אני סתם בוחר טראפיק שרק, אני יכול לבחור כאן כל מוצר אחר, טראפיק שרק, אתם רואים החזר של 1%. זאת אומרת אחוז אחד ממי שקנה החזירו את המוצר. אתם יכולים לראות, אם אני גולל פה אתם יכולים לראות את התאריך שהם השיקו את המוצר למחירה, 27 לינואר 2022. וכאן גם נותנים לכם יותר מידע מהבחינה, גם, אגב, גם ב-Warrior Plus יש מוצרים שהם חרטה והם לא טובים. אבל גם מהצד שני יש מוצרים שהם טובים, כי אתם יכולים לראות פה שיש למשל מישהו שמחר כאן מוצר, אומנם יש פה 6% refund rate, אבל אתם יכולים לראות שזה בן אדם או ונדור שמחר 15,000 עותקים מהמוצר שלו, אז אתם פה מקבלים גם אומדן כמה אנשים קנו. אוקיי, וכאן זה כמו הגרביטי של קליקבנק, שזה נקרא פה הציור הזה של הלב בעצם מראה את הפופולריות של המוצר ב-Warrior Plus, בפלטפורמה הזו, שזה בעצם מקביל לגרביטי בקליקבנק. אז אתם רואים שכאן יש לו פופולריות של 90% והחזר רק של 1%, ואם אני גולל קצת יותר למטה, אז אתם יכולים לראות שכאן למשל במוצר הזה שהוא שיקו אותו The Secret Money System, אתם רואים שהשיקו אותו ב-21 לדצמבר לפני חודש, ואתם רואים שהפופולריות שלו עדיין יחסית כאן גבוהה, 76.80, אבל כאן אתם יכולים לראות ש-8% החזירו את המוצר, זאת אומרת 8% מהאנשים שקנו את המוצר הזה החזירו אותו. אז אתם רואים שלמשל ב-Warrior Plus הם כן חושפים את הסטטיסטיקה של כמה אנשים באחוזים, כמה אנשים החזירו את המוצר באחוזים ממי שקנה אותו. אוקיי? אז זה מה שרציתי להראות לכם היום. דבר נוסף לגבי JVZoo, אם אתם הולכים כאן ואתם רוצים לראות איזה מוצר נמכר הכי הרבה בתקופה האחרונה, היום, אתמול או בשבוע האחרון או בחודש האחרון,
אתם יכולים ללחוץ כאן על Top Products ולראות היום, אתמול, שבוע אחרון ו-30 יום אחרונים, איזה מוצרים הם הכי נמכרים בפלטפורמה של Warrior Plus. אוקיי, מקווה שעזרתי לכם חברים על מה הסוד הקטן, מהו הסוד הקטן שקליקבנק לא רוצים שתדעו. אם יש לכם עוד שאלות, תגיבו, תעשו לייק ונתראה בסרטון הבא.